בהתאם השיחה שהייתה בינינו מכל... עכשיו בוא נלמד אותך משהו. אוקיי. תקשיב, למה אני רוצה שהבן אדם יתחיל? כי דיברנו על זה פעם קודמת. למה אני מעדיף שהוא יתחיל? אני אגיד לך למה. כי אם אני מתחיל, אז אני צריך להוכיח את מה שאמרתי. וזה אי אפשר. אם הוא מתחיל, הוא צריך להוכיח. תאמין לי שלא טעיתי אף מערכה שאתם. אז תאמין, קלטת את זה. זה היה שהוא אומר משהו, ברגע שהוא אומר משהו, כל מה שאני צריך לעשות, תגיד אותה הפך. למה שאני, לי אין דעה, אז אני לא יכול להתחיל, אני כלום, אני אין לי מה להתחיל, תבין. הוא יש לו דעה, שגיד מה הוא חושב. אתה יודע למה זה מזכיר לי, באייקידו, אתה משתמש עם הכוח של היריב, גם עם הכוח שלך. ולמדנו אקידו. זה ג'ודו. רגע, יש פה שאלה בסיסית. רבי נחמן אמר פעם כזה דבר. רבי נחמן אמר כזה דבר. אני יכול לתת לכל אחד כל מה שהוא רוצה. אבל בשביל זה הוא צריך לבוא לספר לי שחסר לו. לא, הוא דיבר על משהו אחר. הוא אמר, אם תגיד חסר לי, אני אתן לך. אם אתה לא אומר חסר לי, לא יכול לתת לך. אם תגיד, תקשיב, תן לי, תן לך. חסר לי שלמות עצמית, תן לי. חסר לך שלמות עצמית? כן. יש לך חצי, לא? חצי זה לא מספיק. לא, אתה לא חוזר בך, אבל לא תכף תגיד לי, לא, זה מספיק, זה בהרמוניה, זה כרגע, זה אחרי, זה לפני, אמא שלי, דוד שלי. לא מספיק, לא מספיק, אני רוצה את זה הכי חזק. הכי חזק, הכי חזק. כל הזמן. בדיוק. מה אתה רוצה, שלמות עצמית? לגמרי. מה זה אומר שלמות עצמית? זה אומר שאם בא לי לדבר אליך לא יפה, אני אהיה שלם בליבור שלי לא יפה ולא יתחרט על זה. ואם אני מרגיש שאני צריך לדבר אליך יפה, אני אדבר אליך יפה. לא כי בגלל שזה אתה, או בגלל שצריך, אלא בגלל שבאמת ככה אני... אז מה זה שלמות עצמית? זה אומר שאני שלם עם כל רגש... מה זה אומר שלם? מה הכוון אתה שלם? שלם זה אומר שאני לא מטיל ספק או לא משחק לעצמי אחרי זה, או בזמן שאני פועל, אני חושב שאולי אני צריך לפעול אחרת. זה אומר שלום. שאתה לא עושה את זה. שאתה לא חושב שאתה צריך לעשות דבר. סליחה? שכשאתה פועל, אתה לא חושב שאתה צריך לעשות אחרת. בדיוק. והיום אין לך שלמות עצמית? יש לי במובן מסוים, אבל אתה יודע, חששות מהעבר, שלפעמים אני יודע שאני הייתי במקום שהוא היה עם שלמות עצמית. מה, תגיד לי, מה אתה חושב על אושר, נרבב? הוא יכול להביא לך שלמות עצמית. הוא לא יכול להביא לי כלום. כלום? לא. אז למה לא לזרוק את הספרים שלו מהבית? קודם כל, אני לא קורא כבר את הספרים שלו. מה אני שאלתי? שאלתי אם אתה קורא את הספרים שלו? אוקיי, אתה... מה אני שאלתי? אתה צודק. מה אני שאלתי? אתה צודק. מה שאלתי אבל? למה לא לזרוק את הספרים? אמרתי, אתה צודק. אז למה לא לזרוק? אתה צודק, אוקיי. הערב זורק? באיזשהו מקום. הערב אתה זורק? הערב אתה זורק את הספרים? סבבה. לא סבבה, אתה זורק? זורק. זורק. אוקיי. זורק. זורק. זורק, אנחנו נבוא איתך על הבא. אני אגיד לך. מה אתה זורק? אנחנו נבוא לקחת אותה. ומה? אני אגיד לך. אני אזרוק מתי שיהיה לי תחליף. אני זורק. סליחה? אני אבמר. סליחה? סליחה שיש לך השפעה בבית, אני זורק רק כשיהיה השפעה אחרת? כן. כן? באמת, אתה לא מנקה את הבית? אתה לא דואג שישאר לכלוך. אני גורס ונותן להגינה. אל תבלבל את המוח, עזוב, אתה יש לך... זה. אתה מאמין? אמר, זה לא יכול לתת לו כלום. אמר, זה לא יכול לתת לו כלום. הוא זורק, הוא מעניין. אתה מאמין שהוא יזרוק לי דושר? למה לא? אני שואל אותך. למה לא? כמו שהוא הכניס את הזבל לבית, יכול להוציא אותו, לא יודע מה. אתה זורק לי דושר? זורק, אמרתי זורק. לא, אחי, זכותך, זכות בחירה שלך. אני אביא לך, נתניתי כמה, אני ככה ממצא אותו, ונראה לי לא ככה איזה לא להגיד. שאלה, איזה עוד ספרים יש לך? בבקשה. עכשיו שמר אבי נחמן אתה במערב. גם אותו אתה זורק? זורק את הכל. כל הספרים? זורק. כל הספרים? זורק, זורק. תראה, מה שאלתי? איך אני יודע שהוא מהסס? כי הוא לא עונה למה ששאלתי. נכון, צודק. יפה. כל הספרים? כל הספרים. מתי זורק? היום. מתי היה? כשאני בא הביתה. לאיפה זורק? לחדר השני. לפח. לאיזה פח? בוא, בוא, עכשיו, בוא נהיה פרקטים. אמרת את הרוזה שלמות עצמית? הם יכולים להביא לך את זה? אני מוכנה לעזור. מה? אתה מוכן? אני אשאל אותך שאלה אחרת. יש משהו, ספר בבית, שאתה חושב שאם תקרא אותו יביא לך שלמות עצמית? לא. יפה, כל הספרים לפח. אתה רוצה להתקדם קדימה או שאתה רוצה להתקע מאחורה? הספרים האלה, זה,
זה מדבר לכולם, זה לא הוא. כי הספרים זה לא הספרים, הספרים זה הרעיונות, האמונות, הדעות, הקשקושציות. זאת אומרת, אני רוצה להגיע לשם, ואני יודע ששום דבר מפה, אני לא חושב שמשהו מפה הביא אותי לשם, מסקנה, אולי אתה לא בטוח, לך לפח השפעה קרוב, גם תכניס הביתה, גם אולי יביא לך תועלת. אולי פח השפעה קרוב גם הוא יביא לך תועלת, אולי איך תדע? אולי אם אתה יותר השפעה בבית יהיה מאושר, אז לך, תתחיל לסוף השפעה. אבל לא יכול להיות שנניח לספר של משהו שאתה אמור לזרוק, הוא יקרא אותו 100 פעם, אולי זה כן יביא לו שתמות? אם הוא חושב שיכול להיות, אז שישב עכשיו יקרא אותו 100 פעם. שיבדוק, שיסב... ואם הוא לא יודע, ואם הוא לא יודע? אז שיבדוק. אז למה לזרוק את זה בינתיים? לא, אני לא... או ש... אם הוא אמר לי, אני לא זורק, עשיתי בו לא יושב, תקרא אותו. הלילה אתה מסיים לקרוא אותו בחר בבוקר בחינה. אז מה הכוונה? שאם יש משהו, אז אני צריך לשבת ולבדוק אותו? אם יש לך שיטה, שקוראים לה שיטת... איזה שיטה שבא לך להכניס פנימה, כולם נכנסים. שיטת לגרד באף, לא שיטה זה. לא, שיטות שאוכלו קיים שם. ביום קיים, לדוגמה. אם אתה חושב, אתה חושב שזה שווה משהו השיטה הזאת? כן. מה אתה רוצה בסוף? שלמות עצמית? לא. מה אתה רוצה בסוף? לדעת מה אתה רוצה? מה אתה הכי רוצה? שאני גם עתיד ביום קייטי. לא, מה אתה הכי רוצה? כרגע אני לא יודע מה אני רוצה. יפה. יש משהו שאתה רוצה? כרגע במיוחד לא. אתה לא רוצה כלום? אתה לא רוצה כלום? אתה רוצה להקשיב לי? כן. חוץ מזה? אז מה אתה עושה שיגר המפגש? נלך. תסבול? לא. אבל אמרנו שאתה רוצה להקשיב לי. אז אני לא מקשיב לך. לא, ומה הכי אתה רוצה? מה אתה הכי רוצה? להקשיב לך. להקשיב לך. ואחרי זה? אז מה אתה עושה לך אף אחד? זה לא מעניין אותי. אחר כך... אתה חי את הרגע. אחרי זה תקשיב למישהו אחר. מה שיהיה אחר כך? טוב, טוב, תקשיב. תנסה לב... בוא נזרום איתו עכשיו. אז לא שחקת משחק? לא, לא שחקת משחק. אין לי כוח לשחק איתך משחק. אני אומר משהו פשוט. הוא אמר שהוא הכי רוצה שלמות עצמית. זה מה שהוא אמר. זה מה שהוא אמר. צריך, איך שאומרים, נגמר המשחקים, עכשיו רוצים את התוצאות. עד כאן שיחקנו, מעכשיו מתחילים להביא תוצאות. רוצה שלמות עצמית? כן. אתה חושב שזה לא שלמות עצמית? לא. פח. למה? כי אם לא, אתה בעצם זה כבלים. הזיקים שאתה סוחב על עצמך, לא נותן לך לרוץ קדימה. יכול להיות שהספרים שקראת קידמו אותך, לא מזלזל בהם. אבל הם סיימו את תפקידם. סהלה, מה אתה עושה איתם? עכשיו זה הסביר מה מניח את הדעת. מאוד מניח. אתה תדע לך, אתה אומר שאתה מתחיל לדבר, הפוקוס עובר אליך. אני יודע. אתה לא קבל. מה איתך, תגיד לי, מה אתה רוצה? אני רוצה. אה, למה אתה קופץ? בדיוק, לא דבר כמו שהוא אומר. כלום אתה לא רוצה? כן. אז למה אתה עונה לי? כי אתה התנגחת על הספר. אבל אתה לא רוצה כלום. אבל אתה לא רוצה כלום. אה, אתה רוצה משהו. רפאל, אל תשקר. אני רוצה לה... אז דיברנו על עצמם. אבל אולי אני רוצה לשקר. רגע, סליחה, אני מדבר איתו. אני אמר שזה שקר. אני מדבר איתו עכשיו, אני מדבר איתו. שתקתי. אני אשאל אותו, אתה רוצה שנמשיך איתך או איתו? מה שזורם? מה אתה רוצה? הבן אדם מגיע לשלמות, אה? אתה יכול להמשיך איתי גרם. אז המשכתי איתך. אבל אני לא יודע למה. נסים להבין, רציתי לשלמות עצמי. אוקיי. יפה, שאלתי אותך עכשיו, למה שאלתי אותך מה אתה חושב על אושו, על הספרים, אבל עוד לא נתת לי תשובה, אמרנו נושא בטעות. אוקיי. סליחה, אני אחזור למקום הראשון. השלמות העצמית הזאת, אתה חושב שהספרים שיש לך בית יכולים להביא לך את השלמות העצמית הזאת? אז בשביל מה הם שם? אמרתי לך, אתה צודק, אני זורק אותם מהם. לאיפה? אני, יש לי איסוס, אני רוצה לתת אותם. למי לתת אותם? לתת את זה למישהו אחר? כן. אתה עצמך כבר בדקת, גילית שזה לא עובד, בשביל מה לתת את זה למישהו אחר? לא, זה קידם אותי דווקא לאנשי. לאיפה זה קידם אותך? כן, זה קידם אותך? כן. איך אתה, לאיפה זה קידם אותך? קידם אותך. אתה אומר לפחות נקדם מישהו אחר. כן. כן, ולאיפה זה קידם אותך? קודם כל זה פתח בפני את העולם של התבוננות. ומה זה נתן לך? אבל אין לך שלמות עצמית בסוף, נכון? אין לך בסוף שלמות עצמית, נכון? אז זה לא קידם אותך. מה זה קידם אותך? זה החליף אותך מחלקה, זה כמו בתא בבית כלא, מצד ימין העביר אותך לצד שמאל. בסוף, שלמות עצמית נתן לך? לא נתן לך, נכון? זה הכל. זה כמו נגיד שאומרים, בוא נקדם אותך בתפקיד, תקבל אותו משכורת. אז מה עשינו? בשביל מה? לא עשה שום דבר, אתה מבין? הספרים האלה לא עזרו לך. בסוף, את התוצאות לא נתנו לך. מה זה משנה אם קידמו אותך מפה, קידמו אותך משם, משם מפה. נתנו לך עוד המון זבל בראש. עכשיו, במקום שפעם אתה קצת זבל שהיית ילד, עכשיו יש לך המון זבל בראש. כשזה זבל שנראה מתוחכם, עם כל מיני מילים וצלילים,
אבל תכלס, שלמות עצמית יש? אין. אז מה עשינו? אז רגע, זה לא זה שלמות עצמית? היכולת לזרוק, להשתיק את הכל לפח, זה לא שלמות עצמית? לא, אילו, מהסס. לא, אבל אם יש לי מלא רעיונות... אני קשור לשלמות עצמית. אתה אמרת שאתה מהסס אם לתת למישהו לזרוק לפח. אז אתה מהסס. אני מהסס. אז אתה לא שלם עם עצמך. כשאני מהסס לא. יפה. זה מה ששאלתי, אז להשליך את הרעיונות ואת כל הדברים שיש... אני לא יודע, לא יודע אם זה הביא אותך לשלמות... תראה, אני לא יודע אם זה הביא אותך לשלמות עצמית, אבל הגיוני... זה שלמות עצמית בעצמו, אבל הגיוני... אני כבר לא נאחז בשום דבר. עכשיו, תבינו את התהליכים, אתם לא מבינים את התהליך, יש פה תהליך יותר עמוק, שאם אתה זורק את כל מה שיש, אתה מקבל את מה שאין. אם אתה זורק את כל מה שאתה ספקות, אתה מקבל את הוודאי. אם אתה מתפטר מכל האפשרי, אתה מקבל את המחויב. יש פה מהלך, זה לא סתם זריקת ספרים, יש פה מהלך פדימי יותר. באופן כללי... כשאתה מתפטר מכל האפשרי, אז אתה בזה, אתה לא חושב על מה שלא צריך, אתה חושב על מה שצריך. יש פה סוג של שכל מעבורה. לא זה מנפיש מילה. חיים קשה, חיים אכזריים אפילו. חצי מילה. נשימה, קיפס, כלום. כן, אז מה קורה עם הספרים? אני אומר לך שמה שתוקע אותך בדרך השלמות זה הספרים. אחד הדברים שאני עשיתי, זרקתי את כל הספרים לפח. אחרי שהבנתי שהם לא יכולים לקדם אותי. אתם לא יכולים לקדם אותי, איפה פח השפעה קרוב שם? זהו, סגור נושא. וגם לא הבאתי לאחרים. למה לא הבאתי לאחרים? כי הבנתי שהספרים האלה בסך הכל הביאו אותי בית כלא. מה עשו הספרים? הביאו אותי בית כלא. מה עשו? בשימה לתת לבן אדם אחר בבלו את המוח מההתחלה, תגיד לו, תקשיב, בוא נתך את הסיכום, הספר הזה לא יעזור לך. אני אומר לך, במקום לתת למישהו את הספר, תביא לו פתק שאומר, אל תקרא את הספר, הוא לא יעזור לך. זה כבר יותר טוב. אבל למה, אם זה לא עזר... או שתביא לו פתק ש... כי אם זה לא עזר לך, למה שזה יעזור למישהו אחר? לא יודע, גם לא נכון. אני לא יודע, יפה. פח השפעה קרוב, תביא לשכן שם. אולי זה יעזור לו, אולי זה יעזור לו. זה שזה לא עוזר לך, אולי זה יעזור למישהו אחר. אולי זה יעזור למישהו אחר. אולי זה יעזור למישהו אחר. הפח השפעה קרוב, יכול לעזור לך? לא, הוא יכול לעזור אולי למישהו אחר? כן, לך תביא לו פח השפעה, אולי זה יעזור לו. למה שזה יעזור לו? זה לא יכול לעזור לי, למה שזה יעזור לו? אז למה שהספרים יעזרו לו? למה שהספרים יעזרו למישהו אחר? גם לכם לא יעזרו. קרא לך? תלפס בדר, יש לך מה נורא פה, פתח בבקשה. מה? חיים קשים, נו, אתה עכשיו גילית? לא, לא. אל תתווכח. תקשיב. פתח. עד הסוף? עד הסוף. יפה. נמצא. תמשיך. נו, מה קורה עם הספרים? זרקתי. לאיפה? לפח זבל. איזה פח? קרוב מתחת לבית. סגור. סבבה, סגור. אוקיי. אנחנו באים לסוף השפע באיזה שעה? יש את דימי שאחראית על ה... איזה ספר חסר לך? מה? איזה ספר לא היה משהו חסר לך? אני צריך המון מתקני רגליים, לשים את הרגליים, צריך המון דברים. אוקיי, נו, תתקדמו. הלאה. זה הסוף? באמת? אנחנו תכף נתרכז בך, תיזהרי. אוקיי, עכשיו בוא נמשיך קדימה. הספרים זרקנו? הספרים מייצגים משהו. הספרים מייצגים דברים שהוא יודע שהם לא יכולים לעזור לו, והוא עדיין אומר, אולי הם יעזרו לי. זה מה שמייצג הספר. הספר מייצג דבר שהוא יודע, הוא מבין שזה לא עזר לו, אבל הוא אומר, לא, לא, בוא נשמור את זה. חלס. אם זה לא עוזר, חלך למקום אחר, תפסיק ל... אולי סיכוי? עכשיו לך תממש את הסיכוי. יש סיכוי? עכשיו לך תבדוק. יש סיכוי? לא, אבל אני יכול לבחור משהו שגדול. יש סיכוי, לך תבדוק. לא, אבל אם אני חושב שפה יש יותר סיכוי, אז אני נצא את הזמן שלי לזה, ולא לסיכוי הנמוך של מקום אחר. נכון, ולכן... מה עם הדבר האחר? זורקים. אני אשאיר אותו, לא? זה יתמצא ואני אחזור לסכם. ההשפעה בבית, אתה משאיר? אולי אומר לך תקבל הערה מזה שתראה קליפת תפוז. זה סיכוי מאוד מאוד זניח. סליחה? איך אתה יודע? אני מכיר מורים רוחניים שאומרים שהם הגיעו להערה מקליפת תפוז. מג'וק. אני יודע, לא רוצה להגיד את הג'וק.
אם ג'וק קופץ לך באמצע הלילה, מה אתה עושה? אתה הורג אותו? אולי תגיע לירח. אולי תגיע לירח, למה אתה הורג אותו? אני לא הורג. אתה לא הורג. ג'וק אתה לא הורג. מוציא אותו. מפנה. ואם כלב בא נשוך אותך? הוא נושך אותו בחזרה. למה אתה לא הורג ג'וקים? ג'וק מנסה להרוג אותך, ג'וק מנסה להרוג אותך, מה אתה? לא מנסה, הוא לא מנסה להרוג אותך. הוא לא מנסה להרוג אותך. ואם הוא מנסה להרוג אותך? היית הורג אותו? יכול להיות. למה יכול להיות? אתה לא יודע. עכשיו בן אדם ברחוב מנסה להרוג אותך, אתה מה אתה עושה? אתה לא מנסה להרוג אותו חזרה? מתגונן. אבל אם אתה מתגונן, אתה בעצם משאיר את האופציה שהוא מחר יבוא להרוג אותך עוד פעם. למה אתה מתגונן? חסל אותו, תפסיק להתגונן, חסל אותו. זכר המלא. חסל אותו, תפסיק להתגונן. בכל זה אתה עושה את הטעות הקלאסית של הסרטים בהוליווד. הפושע הבא, הוא בא להרוג אותך, במקום לחסל אותו, אתה מתחיל לנהל אותו מסע ומתן, סיפורים, ואז בסוף הוא בורח והוא הורג אותך. ככה זה תמיד. חלס, אתה חושב שהוא מנסה להרוג אותך? חסל. מה אתה מתגונן? מה יש לך להתגונן? מה אתה מבין? אני לא יודע להסביר. אתה לא יודע להסביר? אתה מבין אבל? אני מבין שאני צריך להיות ממוקד. אז אתה יודע להסביר? כי חשבתי על זה. אבל לפני שניות אתה לא יודע להסביר. כי חשבתי על זה בשניות האלה. אז היית אומר לך כן, אני חושב מה להסביר. בתור רגע לא ידעתי, אחרי זה חשבתי. לא ידעת? אז למה חשבת? נראה לי זה רעיון מופשט. אז למה חשבת? אז היית אומר, אני צריך לחשוב. אוקיי. אבל אמרת, אני לא יודע. אמרת, אני לא יודע להסביר. אוקיי. מה אוקיי? יכלתי להגיד ככה או ככה. אז למה אמרת ככה או ככה? אני לא יודע למה אמרתי ככה ולא ככה. אתה מוכן לחשוב על זה? אז למה בכל זאת אמרת? עכשיו הוא עושה את אותו טעות שעושה לפני שנייה. כשהוא אומר את הוודאי, אם אתה לא, אם זה לא ודאי לך, למה אתה אומר את זה בוודאות? עכשיו בוא נחזור אליו. בוא נדבר על השלמות העצמית. ידעתי שאתה עסק. מה הפוקוס? שלמות עצמית אתה רוצה? כן? הוא זרק את הספר. כן. זרק אותם. אוקיי. שלמות עצמית אתה מה שאתה רוצה. למרות שאני עכשיו, טוב, מתלבט אולי להוציא את הספרים הבית שלו. הוא... מה זה סוף העונה היום? מה? סוף העונה היום? אתה רוצה להיעלם? כן. מה קפצת אליו עכשיו? אני לא מבינה. מה את קפצת? רוצה שתסיים איתו. אז מה אם את רוצה? מה קפצת? מה אכפת לך? מה זה ימיך? תגידי שאתה רוצה יחס. רוצה יחס. זה דווקא נראה לי שהוא מבין בדיוק מה שאני צריך להבין. רוצה שתתייחס אליו. הוא כבר הביא משהו להתקדמר, מספיק לי. אתה גם, אתה קופץ. אתה יודע שהוא הביא. אני אמרתי משהו, אתה שומע לא נכון. לא שמעתי נכון, בסדר. סבבה. טוב. עשית עורר. אני תכף מסובב לך את המצלמה. טוב, תקשיב, אתה רוצה להיעלם? כן. מה זה אומר להיעלם? מי אתה? את מי אתה רוצה להעלים? את השקרי. איזה שקרי? למה יש אמיתי? כמו שאני מבין את זה עכשיו, המחשבה שאומרת אני משהו... רוצה לראות? רוצה לראות איך אני מעלים אותך? כן. רוצה לראות? תקשיב. אתה רוצה שלמות עצמית? אתה רוצה שלמות עצמית? מה אתה רוצה שלמות עצמית? מי אתה בכלל? אתה כלום. אל תדבר, אתה אמרת שאתה רוצה שלמות עצמית? עכשיו אני מרגיש שלמות עצמית, אז אני טעם לרצות אותה עכשיו. מה זאת אומרת עכשיו? עכשיו אני לא מרגיש... תראה, עליי לא עובדים. כשמישהו אומר עכשיו, פירושו, אני יכול לדמיין את עצמי מאחר בלי שלמות עצמית. יכול להיות, אני יודע שיש לי מוח משוגע. נו, אז אתה רוצה להיפטר ממנו? אתה רוצה לתת ביטוח 100% שלמות עצמית? כן. איפה? אז אתה רוצה, מגיל לנו שאתה רוצה. לא הסתרתי את זה. לא, מה לא הסתרת? לפני שאני אמרת שאתה לא רוצה, אמרת שיש לך עכשיו. לא, לא, לא.
ברגע הזה אני מרגיש שלם, זאת אומרת... ברגע הזה? נכון. וזה מספר לך שברגע הזה אתה מרגיש, או שאתה רוצה לדעת שתמיד תרגיש את זה? אני רוצה תמיד להיות כזה. אז תגיד, תגיד אני רוצה תמיד להרגיש למולפית כמו עכשיו. אמרתי, אוקיי, אני רוצה תמיד להרגיש כמו עכשיו, אפילו יותר מזה, עוד יותר מחובר. אה, זאת אומרת, אתה מרגיש עכשיו לא מספיק מחובר. מרגיש מחובר, אבל אתה יודע, רוצה גם שיהיה לי את הביטחון המלא, שתם, תם, תם, זה נהיה מחובר. אוקיי, מה זה שלמות עצמית? בוא נחזור מההתחלה. מה זה שלמות עצמית? מה זה עבורך שלמות עצמית? שאין לי שום מקום אחר לפנות או להסתכל עליו חוץ ממני. תן דוגמה, נגיד, לדוגמה. איפה נגיד אתה חושב שאין לך מספיק שלמות עצמית? או איפה אתה חושב שיכול להיות לך יותר? יחסים אנשים. תן דוגמה, דוגמה. תמיד למשל היה לי חשש למשל להתחיל עם בחורות, וזו אבל למשל בקטע כזה. אז מה אתה רוצה? לא מהסס. אני לא אוהב את ההיסוסים האלה. אוקיי, ולמה אתה מהסס? כנראה חוסר ביטחון מסוים. ולמה יש לך חוסר ביטחון? יש כנראה מחשבה שלילית מסוימת. ולמה יש לך מחשבה שלילית מסוימת? למה אתה חושב שיש לך מחשבה שלילית מסוימת? זה אני לא יכול להגיד לך בוודאות. מה אתה חושב? מה עזר לך כל הספרים שקראת עד היום אם אתה לא מבין בסוף מה שאתה רוצה להשיג, איך משיגים אותו? אתה רוצה שלמות עצמית. אתה אומר שיש לך מחשבה שלילית, ואתה לא יודע מאיפה היא מגיעה. אז מה עשית כל השנים? מה חיפשת? מה למדת? בסוף, בתכלס, מה... הנה, בסוף הגענו מסוף. איפה אוכל? מה אוכלים? למדת בישול ובסוף אין מה לאכול. מה עשינו בזה? אמרת, אתה רוצה שלמות עצמית, תמיד, ומה שמונע ממך זה מחשבה שלילית מסוימת, נכון? שאלתי מאיפה היא באה, מה התשובה? אין לי תשובה ודאית, אני לא יודע מאיפה. יש לך רעיונות? רעיונות, אבל לא דברים ודאיים. אוקיי, מה אתה חושב? שזה התחיל אולי בגיל קטן, מאיזה משהו מסוים, ומאז התחיל להיגרר לעוד מחשבות. נכון, נכון. אני אגלה לך סוד. מה שאמרת עכשיו, זאת האמת. זאת באמת האמת. אני חושב שמה שאמרת עכשיו זאת האמת. מה אתה חושב? אתה מסכים? מוכן להסכים איתי שזאת האמת? אני משאר לעצמי שהשורש נמצא איפשהו שם, וזה עד עכשיו רק השלכה. נכון, ולכן, איך בדיוק אתה מצפה לקבל שלמות עצמית? אי אפשר. מה המהלך שאני עושה? אני מנסה להוציא ממנו למה הוא חושב שהוא חייב לסבול, אז אני מזדהה עם זה שהוא חושב שהוא חייב לסבול, ואז אני אומר לו, אם אתה חושב שאתה חייב לסבול, אז למה אתה מחפש להפסיק לסבול? עוד פעם, אני הוצאתי ממנו למה הוא חושב שהוא סובל. אמרתי לו, גם אני חושב שזה נכון. הפכתי את הסיבה שהוא חושב שהוא סובל למחויב. אז אמרתי לו, אם זה מחויב, אז גם מחויב שתסבול, אז למה אתה מחפש למות עצמית? לא משנה, משנה, שהוא יגיד. אני כאילו ניסיתי לשלוף ממך את המחשבה שגורמת לך לפרדוקס. תראה, יש לך שני דברים שיכולים לגאול אותך. או שתקבל את זה שאתה סובל, או שתלחם בזה. עד הסוף, או שתפתור את זה עכשיו. עכשיו אתה, יש לך פה, למה אתה לא נלחם בזה עד הסוף? כי אתה אומר, רגע, אני לא יכול להילחם בזה, יש לי מחשבות מהילדות. ולמה אתה לא מפסיק לחפש להיות מאושר? כי אתה אומר, רגע, אולי זה לא בגלל המחשבות מהילדות. אז תחליט, ימינה או שמאלה. עוד פעם, אתה רוצה שלמות עצמית מההתחלה? שלמות עצמית, תמיד, 100%, יפה. מה גורם לזה שזה לא יהיה? מחשבות מסוימות שלא נתנו אותי. יפה. מה הייתה? מאיפה הן באות? אתה אומר מהילדות, לדעתך, אולי. אני זוכר את המחשבה הראשונה שהייתה לי בעולם. נכון, נכון, נכון. אני זוכר. אתה חושב שאפשר להיפטר מזה?
אני, דבר היחידי שאני יכול לחשוב עליו כאילו זה שאני יודע שרוב המחשבות שלי אני מייצר אותן מהן דמיוניות. כשאני מאורגן באיזושהי צורה, באמת במציאות. ומי מחליט אם אתה מאורגן או לא? אז לך לאורגן, תחבר את האורגן. מי מחליט אם אתה מאורגן או לא? זה כמו מישהו שיגיד, מצאתי את הנוסחה לזה שיהיה לי כסף. מה הנוסחה? תחזיק שטר של 100 שקל ביד, ואז יהיה לך 100 שקל. אתה אומר, אבל איך אני אחזיק אותו ביד? תחזיק אותו. אתה אומר לו, מניסיון אישי, כל פעם שחזקתי אותו, אני אומר, אבל מי גרם שיהיה לך? מה אתה אומר? כשאני מאורגן, אז. אבל מי מחליט שתהיה מאורגן? לא יודע. אז לא עשינו בזה כלום, זה לא אמר שום דבר. אוקיי. כי אם אתה לא יכול להחליט אם אתה מחובר לאורגן או לא, אז אתה לא מאורגן. זה רק, אמרו לך כך, היה שלך, אמרו לך, לקחו לך, אין לך. אוקיי. מה, אז מה אתה חושב? אני לא יודע. אז אתה רוצה שלמות עצמית? אמרת שאתה רוצה, אה? אין לי מילים. מה זה עוד לך מילים? אתה חושב שאתה רוצה שלמות עצמית? זה אומר שאני... אתה מבין שיכול להיות שאין שלמות עצמית? אתה מבין שיכול להיות שאין דבר כזה, שאין אפשרות? אני מבין שתמיד כשהרגשתי לא שלם עם עצמי, רציתי שלמות עצמית. ותמיד כשהייתי שלם עם עצמי, כבר לא רציתי. לא, רצית שיהיה לך יותר גדול ו-100%. לא, לא היה לי, זה לא שיהיה לי יותר גדול. זה פשוט הייתי מחובר. זאת אומרת, להיות מחובר או לא... כרגע, לא מהסיפורים, כרגע. מה, אתה רוצה שלמות עצמית? יותר? אתה רוצה 100% שלמות עצמית? אני מחלק, אתה רוצה? עכשיו אני מגלה לך, אתה רוצה? אתה לוקח? אני לא יודע. אתה לא יודע? לא יודע. עזוב, לא צריך. תוך שהוא לוקח, בעצם. לא, אם הוא לא יודע, אז לא. לא, אבל לא יודע, לא צריך. זה לא לוקח, זה לא. זה מעשה. עכשיו אלוהים פה בחוץ, עומד, אומר לך, עזב אותך מליה, הנה אלוהים פה בחוץ, מחלק עכשיו, הנה בתוך כולם רצים, אז אבא לוקח? כן. לא, אה, כן. את לוקחת? אז למה את לא לוקחת? מה את לוקחת? לקחתי. מה את רוצה? בואי נתן לך יחס, מה את רוצה? לא צריכה את היחס שלך. לא צריכה. אני מסודרת. טוב מאוד. כשהיא אומרת אני מסודרת, זה אומר לצמר שהיא צריכה. למה? מסודר, פירושו, יש לי מילוי במקום אחר. כי אם אתה לא צריך, אתה גם לא צריך להיות מסודר. נגיד שמישהו אומר, אתה צריך כסף? אומר לך, לא, אני מסודר. זאת אומרת שיש לו את הכסף, אבל הוא היה צריך אותו, כי אם הוא לא צריך את הכסף, אז הוא גם לא צריך שיהיה מסודר עם הכסף. אומרת, אני צריכה, אבל אני מסודרת במקום אחר. את לא מבינה את ההבדל? אני מבינה את ההבדל. מה את מבינה? אין הבדל. אני מבינה. כשבן אדם אומר אני מסודר, פירושו, הרצון הזה מלא אצלי מכיוון אחר, אבל הרצון עדיין קיים. הרשו לא קיים. כי בן אדם אומר שאני לא רוצה, אז אני גם לא מסודר, אני לא צריך את זה בכלל. יש לך בבית נחשים? את לא מסודרת בנושא הזה? מה? לא. מסקנה, כי את לא צריכה אותם, אז את לא, משהו שאת באמת לא רוצה, את לא אומרת, לא, אני מסודרת, יש לי כבר. זאת אומרת, שאם את אומרת, אני מסודרת, יש לי, פירושו שאני עדיין רוצה את זה. מבינה. אז את כן רוצה יחס. מה? ממך. אבל נכון, אבל אמרת שאת לא רוצה. אני חושב, אנשים משוגעים. טוב, חברים, את הכדורים. מחלקים שם, נמשיך בפעם הבאה.